לכולם, ברוכים השבים. אז בבלוג הקודם שלי שיתפתי אתכם בחששות שהיו לי לגבי פלייקון ולגבי מצב קהילת היוטיוב בארץ. אני אגיד לכם את האמת, באמת שלא ציפיתי שכל כך הרבה אנשים יצפו בזה, בטח שלא כמה מהיוטיוברים הכי מצליחים בארץ. שורה ארוכה של יוצרים ואנשים מהתעשייה הגיבו לי תגובות ארוכות ומעניינות שבאמת היה תענוג לקרוא אותן. אני מדברת על טופ גיקס, שחר סויקיס, ליאור מוסטשיו, נדב מהרדאר, אורן מיריל סמודי, מיכל מצוב ואפילו יניב ויצמן, הבעלים של טינק וטלנטין. קודם כל אני אחזור ואומר, אני באמת מעריכה את זה שלכל אחד מהאנשים האלה היה אכפת מספיק ממה שאני חושבת בשביל להגיב לי הרי טקסט יפים כאלה, במקום למשל לשלוח את הר המעריצים שלהם להשתלח בי בתגובות. באופן כללי הרבה מהם הסכימו איתי על חלק מהנקודות שציינתי בסרטון ומאוד התרשמתי מהכנות הזאת. מצד שני זה מאוד הגיוני שהנטייה שלהם תהיה להגן על הצד שלהם בסיפור, על נקודת המבט שלהם. אבל בכל זאת שמחתי לשמוע מהם שהמצב אולי לא גרוע כמו שחששתי שהוא. אז כמו שהכותרת מציינת, הייתי בפלייקון. אמרתי שאין לי מה לחפש שם, שאני אשמח לשמוע ביקורות מאנשים שכן היו, אבל מה הטעם להיות אאוטסיידרית ולבקר הכל מבחוץ, אם אני לא מבקרת את זה מבפנים? דבר ראשון, לפני שאני אתחיל, אני רק רוצה לציין שיכול להיות שיש סיבות מאוד טובות מאחורי הקלעים לכל מיני דברים שאני הולכת לציין עכשיו. אני לא יודעת, אני לא ארגנתי את זה, אני רק מעלה את דעתי. חוץ מזה, אני יודעת, אני לא בקהל היעד של האירוע הזה. רוב מי שראיתי מסתובב בפלייקון היו כל מיני קבוצות של ילדים בערך בני 13, הרבה הורים וילדים, וגם בני נוער בוגרים, אבל מעטים. באופן כללי זה מרגיש כאילו הפסטיבל הזה מיועד יותר לקהל ופחות ליוצרים, אבל היו שם גם אנשים שצילמו סרטונים. אוקיי, אז מה היה לנו שם? פלייקון נערך במקום סגור וממוזג, ורוב הזמן לא היה לי חם. צוות הניקיון כל הזמן עבד ודאג שיהיה נקי ומסודר. הייתה הבטחה טובה שעזרה להגן על אנשים ולסדר את התורים. ניהול התורים היה קצת מבלבל, אבל הלך בסדר גמור. האוכל במתחם היה בינוני, ומבחינת מים הדבר היחיד שמצאתי היה ג'ריקן של מי עדן לשימוש האנשים, אבל הוא עמד בחוץ ובשמש. מבחינת השירותים הכל היה ממש בסדר גמור, היו מלא טעים, אפילו לבנות, אבל הייתה בעיה אחרת. כנראה במתחם ה-VIP לא היו שירותים, וכוכבי הרשת המסכנים היו צריכים ליווי והבטחה ללכת לשירותים, בזמן שעדר של מעריצים רודף אחריהם. ואחת הנקודות שהכי הפריעו לי היה ממש פחות מדי מקום לשבת. היו כמה פינות ישיבה מצומצמות וכמה פינות שלדעתי יכלו להיות פינות ישיבה מצומצמות. אבל לאורך כל הכנס אנשים אחרים ואפילו אני נאלצנו לשבת על הרצפה בשולי המתחם כי כל מקומות הישיבה האחרים כבר היו דפוסים. אוקיי, אז נכנסים לאולם הראשי. מה יש שם? בתוך האולם הראשי יש מלא דוכנים. הרבה מהדוכנים היו דוכנים של המפרסמים של טינק. מילקי, יוטבתה, אליט, נסטלה. פלייקון הרי אמור להיות סוג של וידקון ישראלי. ואין וידקון בלי מתנפחים. בפלייקון אמנם לא היו מתנפחים, אבל הייתה טרמפולינת ענק. בין השאר היה גם סוג של דוכן של הישרדות. עכשיו, אני מבינה שרשת בין השאר מאחורי הכנס הזה. אבל אם אנחנו כל כך חוגגים את תרבות האינטרנט, למה אנחנו נכנעים ועושים דוכן לתוכנית טלוויזיה? אבל הבעיה שהכי הפריעה לי בדוכנים, והאמת שדי הפתיע אותי, לא היו בכלל דוכני מרצ'נדייז של יוטיוברים. אחד מהדברים שהיה הכי כיף לחזור איתם מווידקון, היו דברים פיזיים של דברים וירטואליים. חולצות, פוסטרים, כל דבר. משהו פיזי שנשאר אצלך מהיוטיובר שאתה אוהב. מרצ'נדייז, לפחות בחול, זה אחד מהדרכים הכי יעילות לערוץ יוטיוב להרוויח כסף. ראיתי בפלייקון ילדים שמסתובבים נגיד עם חולצות של שחר סויקיס. למה לא מכרו כאלה שם? יכול להיות שיש סיבות ממש טובות ללמה לא יהיו מרצ'נדייז בפלייקון. אני פשוט חושבת שחבל שלא ניצלו את ההזדמנות הזאת. אוקיי, חוץ מהדוכנים הייתה את הבמה הראשית. חבל שלא היה רשום בשום מקום מתי כל בן אדם יעלה. לא היה אפשר לדעת מראש מתי אני רוצה להיות שם ומתי לא. עכשיו, אני מבינה שיש לכם קהל של מלא ילדים וקשה מאוד לשלוט בהם. אבל למה כולם עומדים? כאילו, בשביל מה יש כיסאות? ברגע שאנשים עומדים מקדימה, אין טעם בכלל לשבת מאחורה, כי לא רואים כלום. אם כל האנשים האלה שעומדים היו יושבים, אולי יותר אנשים היו רואים מה קורה בכלל על הבמה. לעמוד ככה מקדימה זה לא בטיחותי וזה לא פייר. אני מקווה שבפלייקון הבא ייתנו יותר חשיבות לישיבה. עכשיו, בואו נדבר על מפגשי המעריצים. המקביל ל-meet and greet של וידקון. האנשים שבאו לפלייקון באו בין השאר כדי לפגוש את כוכבי הרשת האהובים עליהם. אבל לאף אחד לא באמת היה זמן לעשות את זה. הלו"ז הרגיש ממש צפוף, ולכוכבי הרשת כמעט לא היה בכלל זמן להתייחס אישית לכל אחד ואחד מהאנשים שטרחו לבוא לפגוש אותם. זה הרגיש שהיה זמן רק לבוא, לצלם סלפי ולברוח.
לאחד מהמפגשים שהייתי בהם השתדלתי מאוד להיות אחרונה בתור כדי שיהיה לי זמן להגיד משהו וממש לדבר, אבל השומרים היו צריכים לשמור על הזמנים ודי גירשו אותנו משם. כן, שני אנשים. אני צריך להכניס עכשיו אנשים אחרים כבר. מה הטעם לפגוש מישהו שחשוב לך ואכפת לך ממנו אם כל מה שיוצא לך להגיד לו זה היי וביי? אז לדעתי אולי צריך לתת יותר זמן לכל אחד ואחד מהמפגשים האלה, או לטובת היוטיוברים להגביל יותר את המספר. אז מה שנשארנו לדבר עליו זה התוכן. בווידקון, לפחות ב-2012, כשהייתי מאוד מעורבת בקהילה ומלא דברים עניינו אותי, הרגשתי כאילו אני כל הזמן מפספסת משהו. היו כל כך הרבה דברים שאפשר לעשות שהייתי צריכה להחליט ממה אכפת לי יותר או פחות. לא היה רגע דל ולא היה רגע משעמם. עכשיו, אני יודעת שהיו כמה ימים של פלייקון ואני הייתי רק באחד מהם. אבל ביום שאני הייתי בו, הייתה הרצאה אחת. ב8 בערב. עכשיו, ההרצאה של קרין הייתה טובה ומעניינת ובוגרת, ומדהים שאפילו הקהל הצעיר הצליח לקלוט ממנה משהו. אבל אני חושבת שהיא לא הייתה מספיק בולטת בלוז. אנשים לדעתי לא ידעו שזה קורה, והתוכן שלה היה לדעתי מיועד בעיקר ליוצרים, כשרוב הקהל בפלייקון הוא בכלל צופים. אז מה אני מציעה? דבר ראשון, יותר תוכן. אפשר לעשות פאנלים לא רק בבמה הראשית, אלא גם באולמות הקטנים יותר. פאנלים של יוצרים מתחום משותף, שנגיד מדברים על התוכן שהם יוצרים. פאנלים של יוטיוברים קטנים יותר, כמו שיש בווידקון. גם סבבים של שאלות ותשובות מהקהל יכולים להיות באולמות הקטנים יותר, ואולי להיות מסודרים יותר. בווידקון יש גם במה פתוחה, שאנשים מכל הסוגים יכולים לבוא ולהציג את הכישרון שלהם. בקיצור, לדעתי אפשר לעשות הרבה יותר דברים טובים באולמות הקטנים. חוץ מכל התלונות שלי, בסך הכל היה ממש בסדר. פגשתי הרבה אנשים שאני מכירה, או שזכו להכיר אותי דרך הסרטון הקודם שלי, ואפילו מישהו אחד פנה אליי ואמר שהוא אוהב את הסרטונים שלי. היו שם הרבה אנשים עם שיער כחול. יכול שהתבלבלת ביני לבין מישהו שאתה באמת אוהב. אני לא יודעת. זה מוזר. חוץ מכל זה, יש עוד משהו שרציתי לדבר עליו, קצת בהקשר של פלייקון, אבל נשאיר את זה לסרטון אחר. אז תודה רבה על הצפייה, וניפגש בסרטון הבא. הסרטון הבא יהיה קצת רציני, אז אני לא אחייך עד כדי כך.